בלי קשר, הולכים ככה, נכנסים פייפל, נכנסים או נרשמים להפך, ודרך ההרשמה אתם בעצם מתחילים את כל הרישום, מסיימים את הרישום ומחברים את הפייפל לפה. זהו, עד פה זה חיבור של פייפל, שיהיה לכם תשלומים שתוכלו לקבל כסף לבנק. עכשיו, מה אנחנו עושים במשלוחים? אז יש לנו כמה סוגי משלוחים. אגב, שימו לב שזה פה על כל המוצרים שלכם, ולא רק על חלק, כי זה חשוב. All products not in other profiles, newly created products are added to this profile. אז יש לנו פה משלוח חינם עד הבית. אתם יכולים לראות את ההגדרות, ככה להבין איך עשיתי את זה, שזה בהזמנות של 240 שקלים ומעלה. בהזמנות ב-240 שקלים ומעלה, אני נותן להם משלוח חינם עד לבית. משלוח לנקודת איסוף 9 שקלים, משלוח עד הבית 16 שקלים. וזהו בגדול. וזהו, נתראה בסרטונים הבאים. בלי קשר, הולכים ככה, נכנסים פייפל, נכנסים או נרשמים להפך, ודרך ההרשמה אתם בעצם מתחילים את כל הרישום, מסיימים את הרישום ומחברים את הפייפל לפה. זהו, עד פה זה חיבור של פייפל, שיהיה לכם תשלומים שתוכלו לקבל כסף לבנק. עכשיו, מה אנחנו עושים במשלוחים? אז יש לנו כמה סוגי משלוחים. אגב, שימו לב שזה פה על כל המוצרים שלכם, ולא רק על חלק, כי זה חשוב. All products not in other profiles, newly created products are added to this profile. אז יש לנו פה משלוח חינם עד הבית. אתם יכולים לראות את ההגדרות, ככה להבין איך עשיתי את זה, שזה בהזמנות של 240 שקלים ומעלה. בהזמנות ב-240 שקלים ומעלה, אני נותן להם משלוח חינם